שבעצם היה שלב שהמדריכה הובילה אותנו דרך שני קירות אלמוגים, היא עוברת, אני אחריה וניצן ושאר הקבוצה מאחורה. ואיך שאני יוצא משתי הקירות האלה, אני פשוט אף אחורנית ולמעלה, אני פשוט לא מצליח לשמור על האיזון ופשוט אף אחורה. ומה מבינים כשקורה הדבר הזה? לא מבינים, זה זרם אדיר, תדמיינו שאתם רצים ויש רוח שאתם לא רואים אותה והיא דוחפת אתכם פשוט אחורה נגד רצונכם. וואו. ואתה פשוט, תוך כל עניין של מספר שניות, אתה מנסה להבין בעצם מה עושים ואיפה ניצן, כי אני לא רואה אותה באותו רגע. מסתכל לצדדים, ואז אני קולט שהיא בעצם עדיין לא עברה את קירות האלמוגים. איכשהו, לא יודע איך הצלחתי להגיע אליה, היא נתפסה בקבל שקשור למצוף, במטרה לא לעלות מהר מדי, כי בצלילה אסור לעלות מהר מחשש של מחלת דיקומפרסיה. אני נתפס איתה בחבל, אבל לא עוד הרבה זמן. בעצם הזרם ממשיך לדחוף אותנו לכיוון פני המים, שבדרך המסכה ווסת האוויר של ניצן נתלשים ופשוט עפים, יוצאים לו מהפה. ותוך כמה שניות אנחנו פשוט למעלה, ופתאום שקט, פתאום דממה, אתה רואה ש... אבל מה רואים? לא רואים כלום, הכל רגוע. היכטה מחכה, והזרם בעצם הצונמי המשיך הלאה לכיוון החוף. עכשיו אנחנו במרחק של חצי... המים שקטים? שקטים. אתם רואים את החוף? לא רואים את החוף, אנחנו במרחק של חצי שעה שייט, שבעצם אנחנו מרגישים שלפני רגע היה כאוס, הכל בלגן, ולמעלה הכל שקט ורגוע, ואנחנו... אמרתי, טוב, אולי זה אוקיינוס פתוח, פעם ראשונה שלי, עד אז צללתי באילת. אבל כשאני רואה את הפנים העמומות של המדריכה הצלילה, אני מבין של, אוקיי, אז כנראה יש פה משהו קצת אחר. יותר גדול. מה היא הבינה, המדריכה הצלילה? אני לא בדיוק יודע, יש צוללנית אחרת, נפגעה טיפה בברך משפשוש של אלמוגים, ואנחנו עולים למעלה, ואנחנו רק יודעים שיש זרמים. וזה אבסורד שעד כמה שאתה במרכז העניינים, במרכז הצונמי, אתה נמצא עם אפס הבנה. ובאיזה שלב אתם מתחילים להבין שקרה כאן משהו שהוא בלתי ניתן בכלל להסבר במילים? אחרי כמה שעות טובות. בעצם היכטות ניסו ליצור קשר עם החוף, אבל לא היה מי ליצור קשר, והם החליטו להישאר במקום ולא לא להתקרב. אז עד אז אנחנו יודעים שיש זרמים, ומחכים שיגידו מה קורה הלאה. הצלילה שנייה אמרו שיהיה תבוטל, ואנחנו עדיין חושבים מה נעשה בהמשך הנופש. ובאיזה שלב אתם חוזרים לחוף ורואים... אחרי כמה שעות את החוף הרוס לחלוטין. שהקפטן מחליט שהוא מתקדם קדימה, גם להחזיר את מנהלת מועדון הצלילה, ובעצם אחרי כמה שעות כבר כל החוף נסחף וצף על המים, ושם פשוט... אנחנו מסתכלים על היכטה וגגות על הרצפה ועצים נפולים תלושים וחפצים אישיים צפים ותמונות אישיות. יש בכלל חוף? כאילו מה יש שם? יש חוף. מה אתם רואים? יש חוף, פשוט לא ירדנו עד למטה והיינו במרחק, אבל זה תמונות שרואים ברקע, זה תמונות שאני צילמתי מהיכטה, חלקן לא הסרט. התמונה הזאת, כן. וואו, מדהים. ואתה פשוט הכל צף, אתה אומר, אוקיי, מה עושים? מה עושים במצב כזה? אתה רוצה לעזור, אתה רוצה לעשות משהו, אתה רוצה... להחזיר את תחושת השליטה שלך בצורה כלשהי, ואין יותר מדי, אי אפשר להתחיל לנקות. ואתם מבינים שזה אסון בסדר גודל שבו אלפים, אלפים מאבדים את חייהם? אתה לא מבין את זה, אתה חושב, אולי זה רק פה. וכשמדריך צלילה משוודיה מקבל אס-אמס מאמא שלו, אם הוא בסדר, אז הבנתי, אוקיי, אז כנראה זה גם הגיע לארץ. כשבעצם אנחנו יוצאים קשר עם ההורים רק 12 שעות אחרי זה... בטח הם השתגעו. כי בארץ כבר הבינו מה קרה שם. כן. ובעצם אנחנו מחכים עד הערב, הכל חשוך, הדליקו שם מדורות על החוף. אנחנו עדיין על היכטה מחכים עד שהקפטן החזיר את המנהלת מועדון צלילה, שגילינו שכל המשפחה שלה נהרגה. אוי ואבוי, היא תאילנדית, היא מקומית. היא מקומית, ובעצם לקחו אותנו, פינו אותנו לאי מעבר, לא היה מספיק דלק, ישנו את הלילה בבית חצי בנוי, עדיין עם בגדי ים, עדיין עם הריח של הסולר. מתכסים במגבת. ובשלב הזה אתם איזשהם מגעים עם משרד החוץ, עם המשפחה, רק בלילה יצאנו קשר ואמרנו שאנחנו בסדר, וגם זה לא היה להרבה זמן. בעצם הבוקר למחרת שקמנו, ראינו בטלוויזיה את העיגולים, ובעצם רואים את ההתפשטות של הצונמי שם באוקיינוס ההודי, ואז הבנתי, אוקיי, שם הייתי. ושהחלפנו יכטה לכיוון פוקט, כדי גם היה שם, פתחו שם מרכז לפינוי ואיתור לנעדרים. בדרך... הפיר של המנוע נשאר פתוח וניצן לא שם לב ונפלה לפיר ותפסה עצמה ברגע האחרון ומשם זה התגלגל לבעצם שהבנו שהיא שברה שתי צלעות והגענו לבית חולים ושם אתה רואה את כל תמונות הנהדרים ואתה רואה את כל המזרונות מלאים ואז אנחנו מודיעים למשפחה שבעצם אנחנו לא כל כך בסדר ככה בערך הסתיים הסיפור הזה. מתי הגעתם לארץ? איך זה בוצע? אז כמה ימים אחרי זה צלעות זה משהו שצריך להתאחות. כן. כמה ימים שהכאבים יחלפו טיפה או יירגעו, עברנו לבנקוק לעוד כמה ימים, ומשם חזרנו לארץ עם גופות הישראלים במטוס. וואו. שאתה בעצם, כל התחושה וכל החוויה היא תחושה של ניגודים, של חיים ומוות של אחרים.
של שקט למעלה וכאוס למטה. זה על רקע החופים של תאילנד, שהם אחד המקומות הכי... כן, איך, במקום כזה. אבל חזרת לשם? לא חזרתי, כי פשוט היו עוד כל מיני אטרקציות ואתרים אטרקטיביים אחרים. חזרתי לצלול, אני עשיתי קורס דייב מאסטר, אחר כך במרכז אמריקה. אבל לחזור לקופיפי, זה משהו שנראה באופק? נראה באופק, כן, אני לא חושש מזה, אבל מאמין שאולי יגיעו זיכרונות. מה אתה עושה בחיים בעצם היום? היום אני במסלול דוקטורט בפסיכולוגיה חברתית. יפה לך. כן, חוקר רגשות. זה ממש? חוקר רגשות. חוקר רגשות. עכשיו התחילה השיחה, בכלל, צריכים לסיים אותה. תחילת הדרך, אבל כן, רגשות. ולילך ואתה כבר לא ביחד. ניצן, סליחה. כבר לא ביחד, אני מבין. לא ביחד. למרות החוויה המגבשת, זה כמו חוויה של... זה טראומה רצינית. כן, הרבה שואלים. אז אנחנו עדיין בקשר. מתקשרים לפחות אחת לשנה להגיד מזל טוב. גם זה קצת דח בעשור האחרון, אבל... מגיד שעכשיו שהיה עשור, הרמתי טלפון, והאמת היא שגם אני לפני כמה גיליתי עוד כל מיני פרטים שהיא ידעה ואני לא, ולהפך. כי אף פעם לא דיברנו, כי בעצם רשו שנינו שם, אבל באמת כל אחד תפס את זה קצת אחרת. כן. טוב, נס חנוכה. כן. שבוע אחרי חנוכה, אבל...